הבאנו את הבורנשטיין מנגן ומסביר. מעל 100 מיליון אנשים בעולם משחקים גיטר הירו. בארץ יש ללהיט הזה כמעט 100,000 מכורים. ועכשיו מייצרת חברה ישראלית את הדור הבא לסלולרי ולמחשבים, לירקס לג'נד. משחק בינלאומי שדומה לגיטר הירו, ובמקום אקורדים, מבוסס על מילים. צריך כבר לדעת את המילים. הניקוד מתקבל לפי כמות הבאבל שהצלחת לפוצץ לפי הסדר בלי לטעות. יש 250,000 אפליקציות באייפון. אנחנו הצלחנו להגיע למקום חמישי תוך 24 שעות. בשונה מגיטר הירו שמתמקד בשירים באנגלית, המשחק הזה יהיה ידידותי למשתמשים בכל העולם. שחרנו שיר ראשון בצרפתית עם קארלה ברוני. מצליח לעשות יפנית. ולא פחות חשוב, ערבית. אבל עם כל הכבוד לשפות האלה, אותנו מעניינת שפה אחת במיוחד. היו כל מיני ניסיונות לייצר גיטר הירו בעברית, וזה לא צלח עד היום. ומתי יצא בארץ בעברית? השירים העבריים הראשונים יצאו באוקטובר, שזה ממש בקרוב. היו פה במשחק הזה את כל הלהיטים הכי חדשים של כל האומנים, מטיסלם ועד שלמה. בינתיים השחקן הישראלי היחידי הוא יאיר ניצני. 26,000 נקודות, אני ראשון ברמת אביב, ראשון בישראל וראשון בעולם. יכול להיות זה השם שלך. כן, אם מישהו רוצה להתחרות בי, הוא מוזמן. החלטנו להיענות לאתגר, וגילינו שזה יותר קשה ממה שזה נראה. אתה מעולה. תודה.